הזה, זה רחוב של פנסיונרים. פנסיונרים פה כולם? זה פנסיונרים, אנשים שאין להם כסף, אנשים שפה, מקום הזה. כמו שהאיש אומר, הרחוב על הפנים. בעבר היה רחוב סירקין בחיפה הומה אדם, דוכנים וחנויות, צבעים וריחות, והיום רק הזנחה, לכלוך וייאוש. ראית שיש פה חנות, ספרים? פה חנות? הייתה פה חנות. איפה חנות? פה? כן. אתה לא יודע שיש חנות ספרים? לא. מבוך של מסדרונות וכונניות עמוסות ספרים, התפתל ועלה מן המסד ועד הטפחות. כוורת שהסתרגו במנהרות, מדרגות, רציפים וגשרים, ובתוכה נרמזה ספרייה ענקית במבנה הזוי לחלוטין. אני בודק לך. אתה רוצה רק... היה עוד ספר שראית. זה היה של קרוכמן, נכון? אף פעם לא ידעתי שיש מקום כזה. יש. מה זה המקום הזה? המקום עצמו קיים משהו בסביבות 45 שנים עד 50 שנה. אני הגעתי לכאן לפני 20 שנה, התאהבתי בקטע של ספרים ישנים ועתיקים וספרים מיד שנייה. ועד היום אני פה משרת את הלקוחות. שלום. איזה? לסי, שובי הביתה. בטח שיש. לסי, שובי בדרך כלל היה ספר מנוקד. את מעוניינת בספר לא מנוקד? עם ניקוד. אבל אני אבדוק את זה. עכשיו, כל מחיר שאני אגיד לך, אתה צריך לשלם ולא להתווכח. זה כבר היכרות של שנים ארוכות, אני מחפש... כשאני מחפש ספר מיוחד שאין לרכוש אותו בחנות רגילה, או אז אני פונה פה ומחפש, בדרך כלל אני גם מוצא. ואם אני לא מוצא, אז יהודה מחפש לי ומוצא. יש לו ידע, עוד לא קרה, אני חושב שביקשתי ספר מסוים והוא לא מיד הכיר אותו, ומיד ידע להגיד אם יש או אין. כאילו, צריך גם להיות עם אופי מסוים בשביל יום-יום שזה יהיה התעסוקה שלך. אין לי ספק שהוא איש הגות, רק מישהו כזה יכול לחיות בחנות כזאת. אני חושב שזה הספר, מצאנו אותו. מה שנשאר לנו זה רק לשלוח אותו לאדם הזה שהזמין אותו. אשר בעברי ערבי, מי שאתה מבין, יש לך את זה? יש לי ערבי עברי של שנער, ויש שם יותר מילים. יש יותר מילים? כן. זה, לא תתקבלו. אני מחפשת ספר שמזמן כבר לא שמעו עליו, 40 הימים של מוסא דאג, בטח. שזה על השואה של הארמנים? של הארמנים, בהחלט, כן, מכיר. והמחבר אני לא זוכרת. עד כמה שאני זוכר זה פרנץ פרפל. מוכר. בואו נבדוק, נראה אם יש לי אותו. 40 הימים של מוסא דאג, באמת פרנץ פרפל כתב אותו, לא טעינו. אני מקווה שהוא נמצא פה איפשהו. כן, ישנו. ואפילו שני כרכים, א' וב'. זה לא בשבילי, זה בשביל אמא של קלתי. באתי ספציפית בשביל הספר לאחר האדם שהבן שלי רעב. היום אני בא בשביל איזה ספר מסוים שהבן שלי ביקש, אבל אין מצב שאני יוצא מפה רק עם הספר הזה.
אצלי למעשה ישנם כל הספרים שכבר לא מודפסים על ידי הוצאות הספרים. ספרים שיצאו לפני 50 שנה, 80 שנה, 100 שנה, 20 שנה, והם כבר לא מודפסים מטבע הדברים. הנה, לדוגמה, יש לנו כאן ספר שנקרא נושא הדגל, חיי איתמר בן אבי, מאת חמדה בן יהודה. נכתב ב-1944. יש כאן קטע יפה שכתב אליעזר בן יהודה לבנו. שלושה דברים חרוטים באותיות של אש על דגל הלאומיות. ארץ, שפה לאומית והשכלה לאומית. איש כי יכחש באחד מהם כופר בעיקר הלאומיות הוא. אליעזר בן יהודה, פריז, אלול, תף, רש, מם. 1880. הרבה ביקשו אותו, אבל בינתיים לא מכרתי אותו. אני מעדיף שישאר אצלי. בבוא היום אני גם אמכור אותו כמובן. תגיד לי, נכנס לך ספר בישול שימורים? שאני מחפש אותו הרבה זמן. לא, קשה מאוד. רשום אצלי שאתה רוצה אותו, אבל זה ספר שמאוד קשה למצוא אותו. אבל אתה אחד מאלה שמשיגים את הספרים הנדירים. אבל יש ספרים שממש קשה למצוא. תנסה דרך האינטרנט, ראיתי שיש כמה אנשים שמוכרים אותו. הבנתי. אתה תשיג אותו, מבטיח לך. יש אנשים שאוהבים להגיע לחנויות שיש ספרים יד שנייה, וזה די מרגש אותם. למשל, היה לי כאן מקרה פעם שאישה אחת נכנסה, וביקשה ספר שהייתה בטוחה שאין לנו, ספר של ילדות. הורדתי לה את הספר, ופתאום שמתי לב שהיא פרצה בבכי, מרוב התרגשות. איזה יופי, זה התרגשות רבה, מישהו שמחפש משהו שלא מצא. למשל, 35 במאי של ערך קסנר. יש, יש. יש ספר ילדות שלי? בהחלט, כן, זה ספר, כן, ישנו. את חוזרת אל הילדות, אני רואה. כן. לקנות ספרים, יש בזה איזשהו אלמנט של חטטנות, של אספנות, של... לא בהכרח מי שקונה ספר הוא קונה את מה שהוא רוצה, הוא גם קונה את מה שאולי הוא ירצה ואולי יהיה לו מקום בבית.